ראש כחול. זה אומר שעכשיו הוא בעונת החיזוק. גם רגליים כחולות. אתם יודעים שהם יכולים, ימים שלמים הזכר יכול לחזר אחרי הנקבה. ימים שלמים ככה הוא רודף והיא בורחת. למה הוא לא עובר? עדיין, נראה. אמרנו בשביל בעלי חיים, צריך לצלם את זה? הם הבריחו את הילד. מה אתה אומר? נגיד עשי אי גרופ. עשי אי? עשי אי גרופי. הנה, רצות, הם רצות. שניים רצות. כן, רצות שם. הם הבריחו את הילד. אתה יודעים, מורגן אומר, שאלה לא נקבות.